הדור הצעיר, אז אני לא יודע אם אתם, קודם כל אני אתן את הרקע, ואז אני אספר את הקוריוז, שאני חושב שכולם יבינו קצת הרקע של המשפחה. אז דליה היה אבא שמיליק, והיו עוד שלושה אחים. שלמה זה אבא של אמא שלי, הראלה, והיו עוד שני אחים, נכון, וזה... אנחנו חי בארץ, בגיל מאוד צעיר עבר לוונצואלה, ובעצם כל המשפחה משם התרחבה. והסיפור המעניין זה בעצם איך הכירו הסבא והסבתא שלהם, נכון? שקראו להם יהושע ושרה. יהושע, שם המקימו על שם הסבא הזה. אבא של שמי. אבא של שמי, כן, ואשתו קראו לה שרה. וקצת כדי שנבין מה, איך חיו ואיך התנהלו הדברים בזמנו, אז הסיפור, וזה סיפור ששמעתי אותו מכמה אנשים, אז הצלבתי אותו והוא סיפור אמיתי. הם חיו בעיירה בשם ליפקן, שהיא נמצאת היום, אפשר נמצאת מולדובה היום. בזמנו זו הייתה בעצם עיירה שעברה בין רומניה לרוסיה, כל הזמן, כל פעם הגבול זז, ובהתאם לזה זז העיירה. ומה שקרה, שהיו שם שני זוגות בעיירה, זוגות חסוכי ילדים, שלא הצליחו להביא ילדים לעולם, ושני הזוגות האלה ניגשו לרב, זה מה שהיה מקובל בזמנו, להתייעץ איתו, מה לעשות וכולי. ומה שקרה, הרב אמר, אני אתן ברכה, אני מבטיח שהכל יהיה בסדר, אבל תהיה פה תקיעת כף, שאם יוולדו בן ובת, אז... ההורים מתחייבים שהם יתחתנו יותר מאוחר. הבן והבת. הבן והבת שיוולדו, הם יתחתנו. שני הזוגות האלה. שני הזוגות האלה, הם יוולדו בן ובת, הם מתחייבים, וההורים תקעו כף, וזה באמת מה שהיה. אני לא יודע כמה זמן אחרי זה נולדו בן ובת, שזה יהושע ושרה. שני זוגות אחרים שלא היו קשורים, לאחד נולד בן, אחד בת. וההורים ילצו אותם להתחתן, מה ששמעתי גם רכילויות שהסבא לא כל כך התלהב, אבל היות ואבא שלו התחייב ונתן תקיעת כף אצל הרב, זה היה סוג של נדר, אז זה בעצם מה שהיה, וככה הם, וככה... ככה הגעתם לעולם. ככה הגענו לעולם, וככה גם שאר המשפחה, אז קצת ככה שנבין את המקורות שלנו ואיך התנהלו הדברים בזמנו. זהו, ככה קצת חשבנו. כן?